שלום ילדים. שלום יעל. שמעתם את השיר על הדגל שלנו? אתם מכירים אותו? כן. רוצים לדעת למה יש לנו דגל בצבעי כחול לבן דווקא? כן. כשקמה המדינה בשנת תש"ח, היו צריכים לבחור לדגל, כי לכל מדינה יש דגל משלה. אז חשבו והציעו כל מיני הצעות, ובסוף בחרו בדגל הזה. הדגל שהוא לבן, כמו הטלית, שאיתה אנחנו מתפללים בבית הכנסת, ויש בו שני פסים כחולים, כמו שני החצאים של ים סוף, שנבקע לשניים כשבני ישראל יצאו ממצרים. ומה באמצע הדגל? מגן דוד. נכון, באמצע הדגל, מגן דוד, שזה הסימן שהיה מצויר על המגן של המלך דוד. וכך יש לנו דגל, בכחול ולבן, שני פסים כחולים ומגן דוד על רקע לבן.